משקים בית השלעים בשביעית, והיא שדה הזרעים שהיא צמאה ביותר. לכן שדה האילנות, אם היו מרוחקים זה מזה יותר מ-10 לביצעה, מושכים את המים מאילן לאילן, אבל לא ישקו את כל השדה. ואם היו מקורבים זה לזה 10 לביצעה, משקים כל השדה בשבילן. לכן עפר הלבן מרבצים אותו במים בשביעית בשביל האילנות שלא ייפסדו. ועושים עוגיות לגפנים, ועושים את אמת המים כתחילה. ומלאים את הנקעים מים. מפני מה יתירו כל אלו? שאם לא ישקה, תעשה הארץ מלאכה, וימות כל עת שבה. והואיל ואיסור הדברים האלו וכיוצא בהם מדבריהם, לא גזרו על אלו, שאין אסור מן התורה, אלא אתן שתי אבות ושתי תולדות שלהם, כמו שביארנו. כבר הזכרנו את דברי הגמרא במסכת מועד קטן, בדף ג', שם הגמרא שואלת על המשנה, במשנה במסכת מועד קטן כתוב שמותר להשקות את השדה בשביעית. לכאורה, השקיה זה איסור תורה, זה זריעה, זה תולדה של זוריע. אם אחד בשבת שופך מים בגינה שלו, מה הוא עושה? הוא זוריע, זה תולדה של זוריע. זה אסור מן התורה ואסור מן הרבנן, זה אסור מן התורה, זה איסור גמור. אז אם התורה אסרה לזריעה בשביעית, איך באה המשנה ואומרת שמותר להשקות את השדה, יש לך גינה, מותר לך להשקות את הגינה בשביעית. איך מותר לעשות דבר כזה? הלא בתורה כתוב שדך לא תזרע, אסור לזרוע בשביעית. איך מותר להשקות? יש שם שני תירוצים בגמרא. תירוץ אחד, הבא אומר, בשביעית בזמן הזה כרבי. דהיינו שיש מחלוקת רבנן ורבי, אם השביעית בזמן הזה זה דאורייתא או דרבנן. רבי משווה את השמיטה ליובל. בזמן שהיובל נוהג, שביעית מדאורייתא. בזמן שאין יובל, שביעית מדרבנן. אז כבר ששביעית בזמן הזה מדרבנן, אז חכמים הם אמרו והם אמרו, שהקלו לעשות, להשקות את השדות בזמן הזה. אבל בזמן שיש שביעית מדאורייתא, הנה חינמה, לאסור, אסור להשקות את השדות. ורבנן סוברים שגם בזמן הזה אסור. למה? כי הם סוברים שגם בזמן הזה שביעית מדאורייתא. מחלוקת רבי ורבנן. זה הבעיה מתרץ כך. רבה חולק על הבעיה. אומר, אפילו תמר רבנן. אפילו תאמר ששביעית בזמן הזה נוהגת מן התורה, מותר להשקות את השדה. איך יכול להיות? אם אסור מהתורה, אז איך מותר להשקות את השדה? הלא זה זריעה. רבה מפרש כך. בתורה כתוב, שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור, את ספיח קצירך לא תקצור, ואת עניבי מזריך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ. יש לנו כאן ארבעה דברים שכתובים בתורה. מה הם? שדך לא תזרע, זה זריעה. כרמך לא תזמור, לזמור את הענפים שבכרם. מה זה הדבר הזה שזומרים בענפים? איזה מלאכה זאת? מי שזומר הענפים, איזה מלאכה זאת? אם הוא צריך לעצים, זה קוצר. אבל אם הוא זומר, לא בשביל העצים, אלא בשביל שהגפנים יגדלו טוב, אז איזה מלאכה זאת? זורע. לכאורה, בשביל מה התורה כתבה לך כרמך לא תזמור? הלא אמרה לך כבר, שדך לא תזרע. כל העניינים של זורע כלולים בתוך זורע, בתוך זורע. למה התורה חזרה ואמרה לך כרמך לא תזמור? אלא פה התורה באה למעט. שהתורה כפלה את האיסור, היא באה למעט. ולומר לך, רק שתי אלה, שני המלאכות הללו שהן בכלל זורע, אסורות בשביעית. אבל כל שאר המלאכות שהן או אבות או תולדות של זורע, מותרות בשביעית. למשל, לטוע אילנות, לא לזרוע זרעים, לטוע אילנות, לקחת שתיל, לטוע אותו באדמה. זה גם זה זורע, נכון? בשבת מי שעושה את זה, חי מן התורה. בשביעית לא יהיה חי מן התורה. אומנם יש בזה מחלוקת. אבל כל שאר הפעולות שעושים בשביל הזריעה, בשביעית זה לא אסור מהתורה. זה אסור מדרבנן. מאיפה למדנו את זה? שהתורה צריכה לכפול. אמרה לך, שדך לא תזרע, וכרמך לא תזמור. שמה אמרה לך לא תזמור? אלא, למעט לך, רק אלה המלאכות האסורות. וכן בהמשך שכתוב, את ספיח קצירך לא תקצור, ואת עניבי נזירך לא תבצור, שזה קצירה לצורך, כדרך כל השנים, שאוסף לתוך ביתו, גם זה, אומרת לך התורה, רק אלה המלאכות, ארבע מלאכות שאסורות מן התורה. כל שאר המלאכות שיש בשדות, הן לא אסורות מן התורה. גם בזמן שהשביעית נוהגת מן התורה, הן לא אסורות מן התורה. הן אסורות רק מדי רבנן. וחכמים, הם אמרו והם אמרו. כשחכמים אסרו, אסרו בדברים מסוימים והתירו בדברים מסוימים. כאן מדברים בשדה כזאת שהיא צמאה מאוד למים. שדה בית השלחין,
או בית השלהין. מה זה שלהין? תרגום, מתרגם, צמא, משלהה. זה לשון צמא. שדה שיצמאה ביותר למים. לא מספיקים להעמק שמים, השדה הזאת. בין אם היא שדה האילן, בין אם היא שדה לבן. דהיינו, שדה של תבועה. יש מחלוקת באיזה שדה מדובר. אבל שדה כזאת שיצמאה מאוד למים, אם לא תשקיע אותה, לא תשקיע אותה, מה יקרה? כל השדה הזאת תהפך להיות ארץ מלאכה. לא תזרע ולא תצמיח. אז כדי שלא תתפסד כל השדה, אדם יש לו שדה של אילנות, פרדס, עבד עליו קשה, 6 שנים, הוא מטפח את הפרדס הזה, תבוא שנת השמיטה, הוא לא ישקה את השדה, כל הפרדס שלו ילך לעבדון. אחרי השנה הזאת לא יועיל להשקות אחר כך. העצים שכבר חרבו, אחר כך ההשקיה כבר לא תועילה. צריך לעקור את כל הפרדס ולטוע אותו מחדש. עכשיו תחכה 3 שנים, ערלים, שנה רביעית קודש יהיה לכם, קודש הילולים, למה זה כבר עבר את כל התהליך הזה? אז יפסיד הפסד כזה גדול? לא. באו חכמים והתירו לו. מותר לך להשקות שדה כזאת כדי שלא תפסיד אותה. רק יש חילוק באיזה אופן להשקות. אם יש בשדה הזאת 10 אילנות לביצעה. הביצעה זה מקום קטן, 50 על 50. אם יש שם 10 אילנות, מותר להשקות את כל השדה כולה. ואם אין 10 אילנות, אסור להשקות את כל השדה, אלא מה עושה? מושך את אמת המים. הוא עושה תעלה, המים האלה הולכים מאילן לאילן, וככה הוא משקה. לא מצירים לו את כל השדה. אבל אם היא שדה גדולה ויש בה 4 אילנות, יותר מ-10 לביצעה, לא צריך לעשות דווקא תעלות. רוצה להשקות את כל השדה כולה, יכול להשקות את כל השדה בעבור האילנות האלו. כל השדה חוזרת להיות כמו אילן אחד. משקה את כל השדה כולה כדי להציל אותה, את הפרדס הזה, להציל אותו, שלא ייפסד בשביעית. וכן התירו חכמים עוד מלאכות לעשות. עושים עוגיות לגוונים. מסביב לגפן צריך לעשות עיגול, כדי שיכנסו המים בעיגול הזה. מותר לעשות את העיגול הזה, לתקן אותו בשנת השמיטה. אף על פי שבחול המועד, המשנה הזאת שם מדברת גם על שביעית וגם על חול המועד. חול המועד פסק הרמב״ם כמו מי שמחמיר. לא עושים עוגיות לגפנים, ולא משקיל את כל השדה. שם חול המועד זה קצר. זה לא שנה שלמה. וההפסד הוא לא גדול. וגם לא יתירו שם אלא מלאכה שאין בה טרחה. ומלאכה שיש בה טרחה גדולה, לא יתירו. זה כבודו של חול המועד. אבל השביעית שכל האיסור, ושאומרים גם כי בחול המועד איסור המלאכה זה דאורייתא. אבל בשביעית עכשיו, שהמלאכות הללו לא אסורות מן התורה אלא מדרבנן, וכן יש פה הפסד גדול, שנה שלמה, זה דבר ארוך, אי אפשר בשנה שלמה להציל, לכן התירו לעשות את כל המלאכות הללו. ממלאים את הנקעים מים. נקעים, אלה המקומות ששם התעלות הקטנות האלה, ששם צריך לתת מים כדי שהאילנות לא יתייבשו, מותר למלות את הנקעים האלה מים, מותר להרביץ שדה הלבן כולה, לעשות אותה שדה הלבן, הרמב״ם מפרש שדה שהיא מלאה אבק, בחול. אם לא תרביץ מים בחול, מה יהיה? כל החול, כל האבק הזה יעלה למעלה על העצים, יפסיד אותם. אז מותר להרביץ מים שם בעצים האלו, באדמה הזאת, בשדה הזאת, כדי שלא יעלו המים ויפסידו. הכלל הוא שכל המלאכות שהן אסורות רק מדרבנן, יש דברים שהם להשביח את האילנות, המלאכות שעשויות להשביח את האילנות, חכמים יעמידו את דבריהם, ולא יתירו לנו לעשות את הפעולות ההם. להשביח את האילנות אסור. אבל להציל שלא ייפסדו, להעמיד את הקיים, זה מותר. ולכן למעלה בשיעורים הקודמים למדנו, מלאכות שמסורות מדי רבנן. אסור לעשות, אסור לעשן את האילן, אסור לעשות כל מיני פעולות שהם להשביח את האילן. למה? השבחה אסורה. אבל הצלה מותרת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.